אתה גר? הוא גר סר פרנסיס דרק. היה ספק פיראט, ספק גיבור מלחמה בריטי במאה ה-18. הוא פעל בחסות הדגל האנגלי ושדד דוניות ספרדיות והתחלק בשלל עם המלך. ואנחנו עכשיו מתארחים בתא שלו בספינת הפיקוד. ממש כן. דרג אמיתי. תגיד, יש היום פיראטים בזמן המודרני? כל מקום שבו שלטון המרכזי חלש, כל מקום שבו יש עוני, הצעוף בין שניהם מוליד שוד. עדיין יש שוד של פיראטים מול חופי סומליה, במצרי מלאקה שבין סינגפור ואינדונזיה. זה, יש להם כזה ביד? לא, הם באים קלצ'ניקובים. היום זה עם קלצ'ניקוב? כן, אין חרבות. תגיד, אם אני מפליג ביחטה ותפס אותי פיראט ולקח לי את הכל, יש ביטוח נגד פיראטים? פוליסות הביטוח הקיימות שנכתבו עוד בתקופתו של החבר דרק, סר פרנסיס, הם עדיין כוללות כיסוי בפני פעולות של פיראטים. טוב לדעת, טוב לדעת. אוקיי, תראה, אני שאלתי אותך עכשיו שאלה, אז בוא עכשיו אתה תשאל אותי שאלה. רק יש יתרון אחד, אני יכול לפנות לצופים שיעזרו לי. אז תקה את המומחה. טוב, אז אני אשאל אותך, גדי. ידעתי שיש פה משהו מתחת לשמיכה. אצל סר פרנסיס מתחת לשמיכה. כן, בבית של פרנסיס. כן. השאלה היא, מה שמו של המכשיר הזה? של המכשיר הזה? כן. אם יש לכם מושג מה שמו של המכשיר הזה, שמו הלועזי המדויק, אז תיכנסו לנאנה 10 COIL, וזה פשוט. שלושה הראשונים שיפתרו נכון, יקבלו מנוי לעיתון כחול, מגזין השייט של ישראל, שלא תתבלבלו. אנחנו נתראה שבוע הבא.